כחול יוון. כחול יוון. עם יוני יתרו. איתנו נמצא בשידור אחד מהאנשים הבולטים בתחום האוכל, איתן טראבלוס, שהוא אחד מבעלי הרשת המובילה של אחת ממסעדות ההמבורגר הכי פופולריות ואיכותיות שיש כאן בישראל. שלום איתן, מה שלומך? אהלן, שלום, צהריים טובים. תראה, בשנה האחרונה אני חווה כאן מהפכה מאוד חזקה בכל הקשור לתרבות האוכל, ואני חייב להגיד שיוון ממש השתלטה על ישראל. אתה למעשה אחד מהאנשים היחידים שהביאו לישראל את אחד המאכלים הכי אהובים ביוון, עכשיו גם בישראל, הסופלקי. כן, האמת שזה ממש טבעי. אנחנו מדינה ים תיכונית, אנחנו קרובים ליוון, אנחנו אוהבים שוארמה, אנחנו אוהבים פיתות, פחמימות. והפעם הלכתי עד הסוף, הבאתי ממש פיתות מיוון, הפיתות אותם פיתות, ופתחתי מקום סופלקי, כמו שיש ביוון, כמו שיש בקפריסין, כמו שיש באיים. לפני שנדבר על, על הסופלקי בהרחבה, אתה יכול להסביר לי למה דווקא בעשור הזה יש כל כך הרבה התעניינות סביב המטבח היווני? תשמע, למרות שאנחנו דווקא מבינים הכל ויודעים הכל, אבל זה דווקא באמת מעניין, כי זה בא ממש באיחור. זה היה ממש טבעי אם היה מלווה אותנו אוכל יווני מאז ומתמיד, כמו בכל העולם, בכל מקום בעולם, ביוון, ביוון, באוסטרליה, באירופה, יש מסעדות יווניות, יש אוכל יווני, זה תרבות של אוכל מדהימה. ודווקא אנחנו שהכי קרובים ליוון, ואוהבים לשמוע יוונית, ויש לנו את הריסן, ויש לנו את צרנגה, ודווקא אנחנו הרבה שנים לקחת שנכנס האוכל היווני, כי זה היה נראה לנו אולי פשוט מדי, או שזה קרוב מדי אלינו. מה באמת הקשר שלך לכל זה? יש לך איזה שם שורשים? איך נולד הרעיון הזה להביא את הסופלקי בר? אבא שלי טורקי, אבל אני מאוד אוהב, השם משפחה שלי טראבלוס, אבל מסתבר שזה כפר ביוון, ככה שהגבולות פעם בין יוון לטורקיה נדדו. אבל מוזיקה יוונית וטורקית הייתה אצלנו תמיד בבית, גם ההורים שלי היו בליינים ככה באריאנה, או אתה יודע, בכל המועדונים האלה, גם ברמלה, קליפסו. זה היה מועדונים של יוונית, של מוזיקה יוונית, וזה היה אצלנו בבית גם עוד שהיה תקליטים, כזה, או שהיה פעם טייפ סלילים, אז היינו שומעים יוונית. האמא של אבא שלי, שהיא טורקיה, כמובן שהאוכל הטורקי היה אצלנו בבית, זה היה די קרוב אליי, גם המסעדות בחוף של בת ים, הטורקיות. וגם אני מאוד מאוד אוהב את יוון, זה המקום שאני נוסע אליו כל שנה. ואני מאוד אוהב את האוכל, ואני חשבתי שבנמל תל אביב, זה המקום האידיאלי לעשות סופלקי, שהוא גם טברנה, יש גם אוזו טוב ומאכלים יווניים. הקיצות היווניות, זה מה שעדיין... למי שלא מבין, שדי קשה לי להאמין שלחובי המוזיקה היוונית שמאזינים לנו כאן, לא ידעו על מה מדובר, אבל במה שונה הסופלקי והמאכלים המוגשים במסעדה משאר המאכלים הים התיכוניים שמוכרים פה בישראל כמו השוארמה? תשמע, הגירוס שלנו, שזה הגירוס היווני, אנחנו עושים את זה מטלה, בשר טלה טרי ובשר עודו טרי, אבל יש לנו את הטיבול היווני. אנחנו מגישים את זה גם עם צזיקי, אבל גם למי שזה מעוניין, גם עם טחינה, אבל כל מה שומרי הכשרות, עם השמן זית, כן. הפיתה היוונית עם השמן זית האמיתי שלנו והאורגנו, זה מה שעושה הפיתה גם חמה, זה מה שעושה את הקטע, גם הטיבול בפרגיות אצלנו, זה משהו אחר. כמובן שאין לנו בשר אחר, אנחנו עדיין במזרח, אנחנו עדיין בישראל, את הגירוס יש לי אינטרפרטציה משלי איך לעשות אותו, וזה מבשר טלה והודו ולא מבשר אחר כמו היוונים. יש לנו את המאכלים של סופי גם, שסופי, מי שזוכר, היה לה מסעדה ביהודה הלוי, מסעדה היוונית, והיא מצטרפת אליי בימי שישי גם עם הספנקופיטה שלה,
ביחד עם מוזיקה יוונית ביום שישי, עם זמר יווני, אנחנו חוגגים כל שישי. על זה אנחנו גם נדבר, שנייה תכף תרחיב על זה. יצא לך, נתקלת ביווני שבא לביקור ונכנס אליך למסעדה לטעום את הסופלקי, ואם כן, מה... בוודאי, הם אמרו שיותר טעים. מה אתה אומר? כן, לא יאומן. תשמע, זה גם קטע שאיך שהצלחתי להביא את הפיצה. אני באיזשהו יום אחד, אני חוזר מהאים על מעבורת, הייתי לבד. ופתאום איזה בחור, התחלתי לדבר איתו, לא יודע באיזה קטע או באיזה עניין, ומה מתברר שהוא ישראלי. ונהיינו חברים, והוא גר ביוון שנים, הרבה שנים, חבר ממש טוב, קוראים לו מנולי. וכשרציתי פיצות יווניות, אמרתי לו, שמע, אני רוצה פיצות מהן. הוא אומר לי, מה הבעיה? הלך, הביא לי למאפייה, הלך למאפייה הכי טובה ביוון. וככה התגלגל העניין. וזה נותן את ההשלמה של כאילו אתה נסעת לחול של הטעם, אבל בארץ קשה למצוא את הפיתה הזאת? כן, וגם לא הצליחו לעשות אותה. ניסיתי שיעשו אותה, לא הצליחו. זה כנראה, תשמע, אין תחליף, או שזה המים או הידע. אוקיי, לא הצליחו פה. אני רוצה עכשיו להתייחס לשם של המקום, יגידו שאני כבר עושה כאן ככה פרסומת, אבל אני לא יכול להתעלם מזה, כי מדובר על שם של שחקן כדורסל יווני. למה בחרת דווקא בשם הזה, ניקוס גאליס? ניקוס גאליס, תשמע, הוא היה שחקן גדול, רכז, מדהים, למרות שהוא לא היה גבוה, הוא היה אלוף, גם היה נכנס ועושה חדירות, הוא ידיע לנו מהימים של מכבי תל אביב, אני חושב ש... ככה... הוא אגב יודע על המסעדה, הוא מכיר את ה... לא, אבל גם אין מה... אין מה גם, אני לא חושב שיהיה לו עניין בזה. ספר לי קצת על העיצוב של המקום, מי עיצב את הקונספט. אני חייב להגיד שהמקום נראה מאוד מאוד יפה, מאוד מיוחד, הצבעים מאוד בולטים. כן, המעצב, דרך אגב גם... השיטוטים שלי ליוון, אז ישבתי באיזה מסעדה, והדייג שהביא את הדגים למסעדה גם קראו לו ניקוס גאליס. אז ככה שהשם הזה הוא לא ייחודי לניקולס גאליס השחקן כדורסל. אבל בקשר למה שאמרת, המעצב שלנו, שמעצב לנו את כל האגדירים, הוא הבחור שעיצב לנו את הניקוס גאליס גם, וקוראים לו אורי. אורי בנדרו, והוא ייצב לנו את המסעדה בסגנון רחוב יווני. מאוד הצליח לו, כל הכבוד. כן, אנחנו נראה ככה התפשטות של הסופלקי בעוד ערים? לא כרגע, אני מרוכז במקום אחד. יש לנו עוד כמה דברים בקנה לפני עוד סופלק יסבר בשאר הערים, אבל אני מניח שבטח בעתיד בפום לא רך. כן, למה לא? ומשהו שהתחלנו לדבר עליו ככה מקודם, ואיתו אנחנו נסיים, הקבלות שבת בשישי, שככה עושות את כל האווירה היוונית, נראה לי במקום הכי אידיאלי, ליד הים, עם הצבעים היפים שלו. איזה גביר מאפשר. יש לנו מדינה מדהימה עם איזה גביר טוב, וגם בימים הכי חמים, אז בצל נעים, יש לנו בריזה ליד הים. זה נורא כיף בימי שישי בצהריים, משעה שלוש, אנחנו מביאים זמר יווני שם ברחוב, ושולחנות, אוכל טוב, ואוזו, ובירה טובה, ובירה כיפית, ורוקדים ברחוב. אני חושב שזה מקום ש... לא נוכל למצוא באף מקום, והוא הכי הכי קרוב ומתאר לנו ככה את האווירה שיש באים, ואת האווירה שיש בסמטאות של אתונה או סלוניקי, ואני באופן אישי מאוד מאוד ממליץ. איתן, המון תודה על השיחה, ותמשיך להביא לנו עוד ועוד מהטעמים והניחוחות של יוון. מעולה, תודה רבה לך. כחול יוון, כחול יוון עם יוני יתרו.